בשם יש מריבה קטנה מה זה הספר הזה? ספר סי-איי גינס. מושון הקטון הצליח להביא מדליון זהבון. וגם מורדוכון הביא מדליון. מורדוך, תראה מעריצים. מלא מעריצים הגיעו. רגע, רגע, במה אני הבאתי מדליה? אתה? בסוף נגלה. הכנת שיעורי בית? יש לי פטור. ממי? ממורדוך. הוא היה כאן, שיחק איתי. שיחק איתך? כן, הוא היה קריין ואני... מורדוך, כבר מאוחר, בוא תכין שיעורי בית. לא רוצה, אני לא מכין שיעורים בלי מורדוך. אתה רוצה ציונים טובים או לא? אני רוצה חברים טובים. יש חברים לשיעורי בית ויש חברים ללימו... דים, רובי. מה נשמע? רוצה להכין איתי שיעורי בית? אתה לא יכול? נדב, מה קורה? רוצה לבוא להכין איתי שיעורי בית? אתה לא רוצה? בסדר, גם אני לא רוצה, רק בדקתי. יאיר, אמרתי לך כבר שאתה החבר הכי טוב שלי? אבצ'י! הבריאות. אבצ'י! הבריאות. תפקה סליחה. סליחה? הכל בסדר איתך? לא סולח. אני לא סולח קודם. בגללך לא הכנתי שיעורי בית. בגללך נפלתי ועברתי ניתוח. על מה ההצגה? על שתי ילדים שרבו ומנחו מכות, אבל בסוף הם השלימו. זה היה מאוד מעניין כאילו לראות איך הכל הולך ואז... איך משלימים ילדים, איך תמיד אפשר להשלים בעזרת כל מיני דברים. ומה למדת מההצגה? שחבר אף פעם לא לעזוב אותו. יודעים איך היה לכם כיף בהצגה? כן. אז בואו נשמע אתכם שרים את השיר של ההצגה, טוב? אני חבר שכיף איתו לשחק, כשהוא איתי אני תמיד צוחק, לפעמים פה ושם יש מריבה קטנה, וגם אז בלב נשאר.